שלום וברכה, גבירותיי ורבותיי. היום אני הולך לספר לכם על מקום מיוחד מאוד, על ארץ בראשית מיוחדת במינה, במיוחד בחומו של הקיץ הלוהט הזה. זה סיבה מאוד מאוד טובה לפחות לשטוף את העיניים בכמות הקרח שאנחנו נראה. לא לחינם קראנו להרצאה הזאת מסע אל ממלכת הקרח הצפונית, לאיי סוולברד, לשפיצברגן. וכדי לספר לכם על הקוטב הצפוני ועל המיקום של האיים האלה, של הארכיפלג של האיים האלה, בקרבת הקוטב הצפוני, הם נמצאים בין נורווגיה לבין הקוטב הצפוני, ממש ממש במרחק של 800 קילומטר מנקודת הקוטב עצמה. אני לא יכול להתחיל ישר לדבר על הקוטב הצפוני, אז ברשותכם נתחיל לדבר על אנטארקטיקה. כמה פעמים זכיתם לראות את כדור הארץ מהזווית הזאת של אנטארקטיקה, מהזווית הזאת של הקוטב הדרומי, ואתם רואים שזאת יבשת עצומה, אנטארקטיקה, שהשטח שלה הוא 14.2 מיליון קילומטר מרובע. הקוטב נמצא כמעט במרכזה, והיא אפופה סביב סביב באוקיינוסים, בים, לא ביבשות, רק בים היא אפופה. והיא במצב לגמרי לגמרי שונה מהקוטב הצפוני שאנחנו עכשיו הולכים לדבר עליו. הקוטב הצפוני, אתם יכולים לראות אותו כאן, הוא למעשה נמצא במרכז השכבה של הקרח הזאת, כן? הוא נמצא ממש כאן. וכל האזור שלו זה אזור של קרח, זה אזור של קרח ימי כפור, כאשר הוא מוקף ברוסיה, 11 אזורי זמן רוסיה, זה כמעט חצי מההיקף של כדור הארץ, גבירותיי ורבותיי. כאן אתם רואים את שפיצברגן בוודאי, וכמובן כאן אתם רואים את איסלנד ואת גרינלנד ואת קנדה ואת אלסקה והאי ורנגל, שיום אחד גם כן נדבר עליו. אז המצב של הקוטב הצפוני הוא לגמרי שונה, זה נקודה באוקיינוס כפו, לא ביבשה כמו שראיתם שם. ואם הייתה לנו איזושהי זכות לטוס מעל האזור הזה, אפילו בחללית, אתם בטח מתארים לעצמכם שהייתם טסים מעל האזור הזה והייתם רואים את הכל בלבן, כמו שהמפה הזאת שצילמתי אותה מהמוזיאון של סקוט בקמברידג', המוזיאון הארקטי של סקוט בקמברידג', נתתי כמה הרצאות שם וזכיתי באמת כמה פעמים להיות בזה וצילמתי את המפה הזאת שם. אבל מה לעשות שבעשרות השנים של חיינו התנאים כל כך השתנו והמצב הזה שהיה כולו קרח ולא אפשר שייט מנורווגיה או ממורמונסק ברוסיה לכיוון מיצרי ברינג, לכיוון קמצ'טקה, היום זה אפשרי בגלל שהקרח הזה הולך ונסוג. תארו לעצמכם שהשנה הייתי צריך לעשות את זה, אבל בגלל הקורונה זה נדחה. בשנה הבאה יש לי מסע שייט של חודש שאני יוצא כאן ממורמונסק, ואני עושה את כל המסע הזה מכאן פרנץ יוזף, כל האיים האלה, ורנגל, אחרי חודש מגיעים, כי כל השטח הזה הוא כבר לא קרח. הקרח הזה הולך ומצטמצם, הולך ומצטמצם. בגלל האפקט הזה של האפקט של החממה, אתם לא מתארים לעצמכם באיזה קצב זה קורה. בזמנו היו כל מיני רעיונות כמה זמן זה ייקח כדי שהקרח הזה לגמרי ייעלם וכן הלאה, והיו כל מיני גרסאות קיצוניות. היום המצב הוא יותר גרוע מהגרסאות הקיצוניות שהיו. כדי להמחיש לכם, ברשותכם, בואו תראו את הסרטון הזה שאנחנו נראה אותו בעניין הזה. למשל, אתם יכולים פה לראות, כן? משנת 1980 היה 6.5 מיליון קילומטר מרובע של קרח שכיסה את האזור הזה של הקוטב הצפוני. ותראו משנה לשנה, משנה לשנה, איך הכמות הזאת הולכת ויורדת,
הולכת ויורדת. הנה, אתם רואים פה את שפיצברגן, אתם רואים פה את איסלנד, ואתם רואים פה את גרינלנד, כיפת הקרח של גרינלנד, ותראו איך זה יורד. אנחנו ב-2015, מ6.5 מיליון קילומטר מרובע של קרח ימי, אנחנו מגיעים פה ל-4 מיליון קילומטר מרובע של קרח ימי. זה חצי, מ-1980 ל-2015, תוך 35 שנה. זה לא יאומן הקצב הזה. וזה לא מסתיים בזה. אני רוצה ברשותכם לספר לכם שהאזור הזה של הקוטב, שהקרח הולך ומצטמצם בו, כתוצאה מזה, הצמחייה שאתם יכולים פה לראות, כמו צמחייה של טונדרה, צמחייה של טייגה, של יער צפוני, צמחייה של היערות רחבי עלים, גם הם משנים את הדגם של התפוצה שלהם. ואני בין היתר מביא את את השקופית הזאת כדי להראות לכם ששפיצברגן יש בה מעט מאוד טונדרות. הוורוד הזה זה צומח שנקרא טונדרה, עוד מעט נדבר עליו, אבל פשוט תראו, כמו שבאיסלנד, כמו שבגרינלנד, אין הרבה טונדרות כמו שאתם רואים כאן, כי זה כיפת קרח שתופסת 84% מהשטח העצום הזה של האי. זה האי הכי גדול, למעלה משני מיליון קילומטר מרובע שטחו. אז כאן גם בשפיצברגן אנחנו מדברים על אזור ש-64% מהאי הזה מכוסים בקרח. ואז כדי להמחיש את הדבר הזה, אני רוצה לספר לכם סיפור שהוא מאוד חשוב. כי כולם מדברים על כך שכמות הקרח הימי הולכת ומצטמצמת. אבל אני רוצה שתדעו, זה לא רק כמות הקרח הימי שמצטמצמת. הקרח שהיה רב שנתי, שהיה בין 5 שנים, הוא היה עבה מאוד, 5 מטר רוחבו, 4.5 מטר רוחבו, הוא כבר לא רב שנתי, הוא כל שנה, חלק גדול מהקרח כל שנה מפשיר, ובשנה הבאה הוא מתגבש מחדש. אבל זה אסון לשטח הארקטי, לאזור הארקטי הזה, מכיוון שהקרח החד שנתי הוא דק מאוד, 2.5 מטר רוחבו, יש בו פחות חללים, יש בו פחות מינרלי מזון, יש בו פחות יצורים, אז זה אסון לאזור הצפוני שהקרח הימי מרב שנתי הוא הופך לחד שנתי. ברשותכם, אתם יכולים לראות שהצבע הכחול, הנה אתם רואים, קרח חד שנתי הוא בצבע כחול כזה בהיר, ככל שהצבע כהה יותר זה קרח רב שנתי. תראו הממוצע בין 1985 ל-2000, תראו כמה קרח רב שנתי היה כאן, ותראו ב-2008, בסך הכל, בפברואר, בחודש הכי קר, תראו כמה קרח רב שנתי. כל היתר זה קרח שבקיץ נמס ונוצר מחדש. יש לי פה איזשהו סרטון קצר ברשותכם, שאני רוצה להראות לכם את הסיפור הזה. הנה אתם יכולים לראות בהתחלה שאנחנו מתחילים ב-1985 כמה קרח רב שנתי. הצבע הלבן הוא זה קרח רב שנתי, הצבעים האחרים האפורים זה קרח חד שנתי. ומשנה לשנה, משנה לשנה, תראו כאן את הכמות של הקרח החד שנתי שהיא הולכת ועולה, והכמות של הקרח הרב שנתי שהיא הולכת ויורדת, הולכת ויורדת, הולכת ויורדת. הנה אנחנו כבר ב-1995, תוך 10 שנים, מ-85 עד 95, תראו כמה הקרח הרב שנתי ירד באוקיינוס הארקטי הצפוני הזה, וזה אסון. הנה תראו את הקרח הזה החד שנתי שמופיע באמת, שהקרח של הרב שנתי שמופיע פה בלבן, הוא הולך כל שנה ונעלם, וזה בא לידי ביטוי בעמודות האלה בדבר הזה. והנה אנחנו כבר ב-2007, זה הולך ומצטמצם, זה הולך ומצטמצם. לא חשבנו לעולם שהקצב של הנסיגה הזאת, של הקרח הרב שנתי שסיפרתי לכם, כמה חשוב הוא, כמה חשוב הוא לכל האקוסיסטמה הצפונית הזאת, כמה הדבר הזה חשוב. אתם זוכרים? כמעט כל זה היה לבן עם קרח רב שנתי. תראו כמה מעט קרח רב שנתי נשאר כאן.
אז זה דבר שרציתי מאוד מאוד שתדעו, ולפני שאנחנו יוצאים בדרך, עוד דבר מאוד חשוב שרציתי שתראו. אם הייתם בדיסני וולד, אתם מכירים את הביטן הזה שנקרא What a small world, איזה עולם קטן. כל דבר שאנחנו עושים משפיע על מקומות אחרים. עד כדי כך זה נכון. ובאמת, למשל, האקלים של כדור הארץ בין היתר נקבע על ידי זרמי הים. תראו כאן את אנטרקטיקה בבקשה. תראו איך שהיא מוקפת באוקיינוס הקרח האלה מסביבה. תראו איך היא מהווה את הפריזר של כדור הארץ. יש עליה כמה קילומטרים של קרח, 98% ממנה כפול למעשה. והיא משמשת כפריזר של כדור הארץ. עכשיו, מה המשמעות שזה מקור של קור? המים הקרים האלה, הם בסופו של דבר לא נשארים כאן, כי באזורים של הקו המשווה, באזורים הטרופיים, המים מתחממים, ויש זרימה של מים מהאזורים הטרופיים לכיוון הכתבים, ומאזורים של הכתבים לאזורים הטרופיים. ותראו את כל המערכת הזאת, איך היא פועלת כמו מערכת של מזגן. אתם יכולים כאן לראות את זרם הגולף. הזרם הזה הוא זרם קריטי. הנה אתם רואים פה את סקנדינב, את אנגליה ואת סקנדינביה וכן הלאה, ואת גרינלנד הנה כאן. אז הזרם הגולף, הזרם הזה שמגיע מהאזור הטרופי ומקרר את כל השטח הזה, הוא קריטי. אם כיפת הקרח של גרינלנד תימס והיא תוסיף מים מתוקים לשטח, לים. ומכיוון שהמליחות של הים היא 3.6% מלח, ברגע שכיפת הקרח הזאת, שהיא תימס, היא תוסיף מים מזוקקים, שהם קלים יותר מהמים המלוחים. וזה יכול לשנות את כל המסלולים של הזרימות של הים, את כל האקלים של כדור הארץ זה יכול לשנות. כל האנשים שגרים בסקנדינביה, או בסקוטלנד, או באנגליה, או בגרינלנד, או באיסלנד, הם מאוד מאוד חרדים לדבר האיום ונורא הזה. אני לא משתמש במילה שואה, כי זה מילה ייחודית לעם שלנו שסבל ממנה, אבל זה מעין שואה אקולוגית יכולה כאן להיות אם הדבר הזה באמת יקרה. אז בואו נלך גם באמת קדימה ונראה מה אנחנו יכולים ללמוד משפיצברגן. אתם רואים קודם כל את קווי הרוחב של שפיצברגן. רבותיי, זה קו רוחב 80, כן? אתם יכולים לראות, אנחנו במרחק של 800 קילומטר מהקוטב הצפוני. מה זה 800 קילומטר? זה טיסה מתל אביב לאנטליה, לדרום טורקיה. זה 800 קילומטר. עד כדי כך זה נמצא במקום כל כך צפוני. אבל למרות שהוא במקום כל כך צפוני, הזרם הגולף שמגיע לכאן וזורם לאורך החופים האלה גורם לכך שהטמפרטורה תהיה ב-20 מעלות גבוהה יותר ממה שהייתה צריכה להיות. אז אם בחורף המים, הטמפרטורה פה יורדת נגיד ל-15 מעלות או ל-20 מעלות, היא הייתה צריכה להיות מינוס 40 ולא מינוס 20 ולא מינוס 15. זה הבדל גדול. א', ב', הים הזה גם לא קופה. איזה יתרון יש למקום שאתה נמצא במקום כל כך צפוני והוא לא קופה. אז אתם יכולים כאן לראות את הסוואלברד, את הארכיפלג הזה שכולו נקרא סוואלברד, ששטחו 61,000 קילומטר מרובע, והוא האי הגדול ביותר שלו זה שפיצברגן, כ-39,000 קילומטר מרובע. כלומר, השטח הגדול של כל סוואלברד זה האי הזה שפיצברגן. ואנחנו כמובן נוחתים בעיירה שנקראת לונגרבן, ומהעיירה הזאת אנחנו מתחילים את המסלול שלנו סביב סביב. אתם יכולים לראות פה את המפה שלה שהייתה באונייה שהדרכתי בה, וכל יום מסמנים איפה האונייה שעתה. אז אתם יכולים לראות שהתחלנו את המסע שלנו כאן בלונגרבן, אחד היישובים הצפוניים בעולם. יש בו קרוב ל-2,000 בני אדם שחיים בו.
תסתכלו באותו קו רוחב בקנדה או במקומות אחרים, אתם לא תראו יישובים בכלל, מכיוון שאמרתי מדוע האפשרות הזאת של זרם הגולף שמחמם והתנאים האלה שמאפשרים כאן באמת חיים. אז עשינו את כל המסלול הזה, הרגענו לקו רוחב 81.4, כמו שאמרתי, למרחק של 800 קילומטר מהקוטב הצפוני, ואנחנו המשכנו במסלול הזה שאתם רואים כדי לחזור חזרה ללונגרבן במשך 11 ימים. אז בואו נראה את האונייה הזאת שאנחנו שתים בה, שהיא עוברת שם על יד הקרח הימי שהולך ונמס בשטח, כמו שאתם יכולים לראות אותו כאן. איך יורדים מהאונייה? האונייה לא יכולה להתקרב כמובן ליבשה ולאיים השונים. היא נכנסת לפיורדים במקומות, כי הפיורדים הם עמוקים. אבל כדי לרדת מהם, אתם יכולים לראות, יש כאן פתח באונייה, והג'יפים של הים הזה, זה הזודיאקים, סירות גומי כאלה מיוחדות במינם, שכל כך יחסית קל לרדת מהם לתוך הזודיאק, כדי לנחות על היבשה. וברגע שהזודיאק מנחית אותנו על היבשה, אנחנו יכולים לטייל במשך כמה שעות, ורק אחר כך לחזור לאונייה. אנחנו מדברים על מקום שחוץ מלונגרבן אין פה בתי מלון, אז כל טיול שייט כזה, הוא חייב להיות טיול שהבסיס שלו הוא מלון נע, כמו ספינה כזאת שהיא עומדת לרשותך כל הזמן. ובתוך האונייה אתם רואים יש פה לאונג', החברה הטובה שלי אלקה, הבחורה הגרמניה שאני מדריך איתה גם במזרח הרחוק הרוסי, יושבת כאן בלאונג' הזה, אנשים יושבים מול החלונות וצופים בפלאים, שעוד מעט אתם תראו כמו שאני אראה לכם אותם. זאת אומרת, גם בזמן שביום האונייה הזאת שעתה, אתה יכול לשבת וליהנות מהנוף שאופף אותך, וזה נוף קדומים, בלתי רגיל. היתרון הגדול בשייט הוא, אתם יודעים, זה לא כל יום אתה צריך להרוז את המזוודה שלך ולנסוע באוטובוס ולבזבז זמן. אתה הולך לישון בערב, אתה קם בבוקר בעולם חדש, אתה קם באי חדש, ואתה מסתכל לשמיים ואומר, וואו, חשבתי אתמול שזה היה היום הכי יפה בחיי, ומסתבר שהיום למחרת שהספינה נעה בלילה והביאה אותך אליו, זה עוד יותר יפה מהיום הזה. ואתה, כמו שהרבה פעמים אני חושב ברגעים האלה, אני אומר, אני לא יודע מה יהיה לי מחר, אבל את זה אף אחד לא יכול לקחת ממני. זה שלי. לא יודע מה יקרה, אבל את היום הזה, ואת היום של אתמול, ואת היום של שלשום, אף אחד כבר לא יכול לקחת לי. וככה אנחנו ממשיכים ומגיעים לשייט עצמו שאתם רואים. אנחנו מטפסים כאן למעלה, רואים שם את הספינה בפיורד כאן. עכשיו בטח תחשבו שכל מי שבא לטיול כזה, לפי התמונה הזאת, הוא צריך להיות מטיבי לכת. הוא צריך לטפס על, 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 על הצוקים. שפיצברגן זה צוקים גבוהים, זה המשמעות של השם. אז ולא היא רבותיי. בתור אחד שהדריך עשרות, עשרות, עשרות של טיולים, גם באנטרקטיקה, גם במזרח הרחוק הרוסי וגם כאן, אני מספר לכם שבטיולי השייט האלה אפשר פשוט, כשאנחנו מביאים את האנשים לחוף, אנחנו מחלקים אותם לשלוש קבוצות, לקבוצה שיכולה ללכת על החוף כאן, לקבוצה שעושה איזה משהו ביניים, וקבוצה שאנשים שרוצים לטפס למעלה, אז הם יכולים לטפס למעלה. אבל זה לא אומר שאלה שהולכים על החוף נהנים פחות מאלה שמטפסים למעלה. נכון שאם אתה מטפס למעלה, אתה יכול לצלם תמונות כאלה, אבל אם אתה הולך על החוף, זה לא מספיק יפה. כל אחד יכול לעשות לפי יכולתו, וזה יתרון גדול. הנה אתם רואים, הספינה שטה לה בתוך הפיורד, ואנחנו מסתכלים על נופי הקרח האלה, נופי הקרחונים האלה. בניגוד לקרח הימי שראינו קודם, אתם רואים פה קרח יבשתי, קרחונים שנוצרו ביבשה ובמשך הזמן גולשים אל הים. הנה אתם יכולים לראות תוך כדי שייט, פתאום רואים לוויתנים, במקרה הזה לוויתן קטלן או אורקה. ותראו מאיזה מרחק אנחנו רואים אותם. הנה הזכר עם הפין הזה, עם
הדורסל פין שלו, עם הסנפיר הגב הגבוה הזה שלו, זה פשוט מדהים לראות את היצורים הימיים האלה. הזכר מגיע למשקל של 10 טונות. באמת הוא עומד בראש הפירמידה, הם גם לוכדים, אפילו לוויתנים, לכן הם נקראים קילר וויל. הם למעשה הדולפין הכי גדול, הוא לא לוויתן אמיתי, הוא שייך ללוויתני השיניים, אבל הוא הדולפין הכי גדול, ובגלל העובדה שכמו לוויות צדות בחבורה, אז היכולת שלהם אפילו לתקוף לוויתן ארוך סנפיר עם גור ולהפריד אותו מהאם שנלחמת עליו בחירוף שיניים, כמו שאמא יודעת להגן על, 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 על הגור שלה, אבל בסופו של דבר הם, בגלל העובדה של החוכמה הגדולה שלהם, הם אינטליגנטים בצורה, והם משתפים פעולה. אם ראיתם פעם לוויות שיוצאות לטרף, הם לא מדברים, הם מסתכלות אחת לעיניים ויודעות כמה כל אחת יכולה לסמוך על השנייה. מה אני אגיד לכם, גבירותיי ורבותיי? הלוואי שבימים טרופים אלה אנחנו נלמד מבעלי החיים לשתף פעולה ביחד, להיות ביחד, להיות ביחד, באמת באמת לעזור אחד לשני, ואני נותן לכם פה דוגמה באמת יפה. עכשיו בואו תראו את הלוויתנים האלה, את האורקות, לוויתן קטלן כמו שקראנו לו, תראו את היופי, תראו מאיזה מרחק אנחנו רואים אותו מהספינה, כן? והנה פה הפתח שלו, פתח הנשימה. ללוויתני שיניים יש פתח אחד, ללוויתני מזיפות שעוד מעט נראה יש שני פתחים, ואת זה אתה מצלם ממש ממרחק של מטרים בודדים, כי הם מאוד סקרנים, הם מתקרבים לספינה והם רוצים לראות אותנו. כאן אתם יכולים לראות כבר לוויתן אמיתי, לוויתן מזיפות, אורך הסנפיר שלו הוא למעלה מ5 מטר, משקל של 40 טונות, רואים אותו כך, ותראו צילום שאנחנו יכולים באמת לראות את הפעילות שלו במים, בבקשה. אתם רואים, הוא עולה למעלה, וכאשר הוא צולל, הוא מרים את הזנב למעלה, ואז הוא יורד בחדות. השפריץ של המים משני הנחיריים האלה שלו מגיע לפעמים ל-20 מטר. הרבה פעמים השמש בטיפות המים האלה שעולות למעלה יוצרות קשת בענן על הדבר הזה. זה פשוט דבר מדהים שאולי גם בהרצאות הבאות אני אנסה להראות לכם. אנחנו ממשיכים עם הלוויתנים, ואלה הנופים, רבותיי. יש כאן פיורד שנקרא 15 קרחונים. למה הוא נקרא 15 קרחונים? יש בו 15 קרחונים. כמה מקומות אתם יכולים ללכת בעולם שאופפים אתכם 15 קרחונים באמת מכל עבר? והנה אתם יכולים פה לראות את הקרחונים שיורדים מזוויות שונות. אתם רואים בוודאי את הפסים. כולכם ראיתם קרחונים, אתם רואים את הפסים האלה. מה המקור של הפסים האלה? מכיוון שהקרחונים האלה באו מעמקים שונים, וקרחון הוא כמו איזה בולדוזר, כמו קף של D9, שפשוט פוער את השטח וסוחף את כל מה שבא בדרכו, אז המורנה הצדדית של הקרחון יוצרת קרקע. והקרקע הזאת, בין קרחון אחד לקרחון שני, יש קרקע. זאת אומרת, זה קרחון אחד, וזה הקרקע שהייתה משני הצדדים שלו. זה עוד קרחון שזה היה בין שני הצדדים שלו. אז כשכולם מתלכדים לקרחון אחד, זה נותן אופציה כזאת, נותן הרגשה כזאת, כאילו על הקרחון האדיר הזה עברו איזה D9, איזה טרקטורים עצומים שחרשו את השטח, ולוהי. אז בשטח הזה יש רגעים שאתה רואה את הנופים האלה, ופתאום בא ערפל, פתאום זה נעלם, פתאום זה מופיע. ככה זה נראה באחד הפעמים שעם כמה חבר'ה שרצו לטפס למעלה, טיפסנו למעלה וראינו למעלה את הדלתה של הקרחון שירדה ממש לתוך המים באמת וקפאה. ככה זה נראה מלמעלה. ולפעמים כשהאונייה נכנסת לתוך הפיורד, אתם רואים את הנוף, מין נוף קדומים כזה. בכל מקום שאתה מגיע, אתה מרגיש כאילו שאתה בן אדם הראשון באמת שהגיע לכאן.
אי אפשר שלא לדבר על צמחים שחיים כאן, ומכיוון שאנחנו נמצאים בקו רוחב כל כך צפוני, זה מה שרואים, רבותיי. זה מה שרואים, זה מעבר לטונדרה. זה מעבר לצמחייה העילאית. הצמחייה הזאת היא טונדרה קיצונית, אקטית, לפני שמגיעים לקרח בקו הרוחב הצפוני הזה, שמורכבת מחזזיות ומתחבים. זה מאוד מעניין בגלל שהקרקע כאן קופת, שמעתם את המושג, פרמפרוסט. הקרקע כל שנה קופת, ורק במשך חודשים בודדים בשנה היא מפשירה, תלוי באיזה קו רוחב, ל-10 סנטימטר, ל-20 סנטימטר, והיא זאת שמאפשרת לצמחים לגדול בתקופה הקצרה הזאת. אז הקיפאון והאפשרה של הקרקע הזה, כמו במשושים, אתם מכירים כולכם את בריכת המשושים, אז כמו בבריכת המשושים שאתם מכירים בגולן, גם כאן רואים הרבה מאוד את התופעה הזאת של הקיפאון והאפשרה של הקרקעות הארקטיות האלה שיוצרים משושים. ואיזה צמחים גדלים עליהם? נכון, רובם כאן תחבים, יש מעט מאוד דגניים שגדלים בין התחבים, אבל תאמינו לי, זה ממש תחב, צמח ירוד שמתרבה על ידי נבגים, על ידי ספורות, לא על ידי גרגירי אבקה, לא על ידי פרחים. הכל כאן מכוסה עם חזזיות ועם תחבים. זאת הצמחייה, זה המקסימום של הצמחייה הזאת. ובעמקים שלמים יש תחבים שמכסים את כל השטח, הצמח הירוד הזה. הנה בבקשה, תראו את הצמח הירוד הזה, או את החזזיות, שזה סימביוזה בין עצה ופטריה, שיוצרת את בית הגידול, יכולה לגדול בבית הגידול הקיצוני ביותר. בכל מקום על פני כדור הארץ, הסימביוזה הזאת עובדת בצורה מדהימה. ובטח אתם רוצים לראות עצים, אז זה העצים. זה מין של שדר או בטולה, כמו שהוא נקרא בשם הלטיני שלו, וזה הגובה שלו, 2 סנטימטר. העץ הזה יכול להיות בין עשרות שנים, אולי יותר מ-100 שנה, עם הגזע הזה שהוא יותר צר מהזרת שלכם. אבל זהו זה. הוא 8-9 חודשים בשנה מכוסה בשכבת קרח, ויש לו עדנה כל כך קצרה לגדול כאן, כשהקרח מפשיר ושה... פרמפרוסט מפשירה, שהקרקע לא קפואה. אז נורא נורא רגילים לספר פה את הבדיחות האלה, שאתה מטייל פה ביער, אבל היער הזה הוא לא כל כך בעייתי כדי ללכת בו לאיבוד, כי אם אתה הולך בו לאיבוד, אתה פשוט עומד, וביער הזה כל אחד יכול לראות אותך. עוד מעט אנחנו בחג הסוכות, וכולכם מכירים את הצמח הזה. נכון שאתם מכירים? ערבה, כן? ווילאו? בבקשה, יש כאן כ-30 מינים של ערבה, אבל הערבה היא לא יכולה לשמש אותנו כאן ל-4 המינים, כי זה הגודל שלה המקסימלי, 2 סנטימטר, והתפרחות האדומות שלה עולות לגובה של 5 סנטימטר, זה הכל, זה המקסימום של הערבה הזאת. אז כשבחג הסוכות, כשתברכו על הלולב ועל המרכיבים השונים, תזכרו את הערבה הזאת שעדיין מתנמנמת לה בחודש הזה, כבר עוד מעט, כבר מתחת לקרח בשפיצברגן. וכמו בשיר של אריק איינשטיין, השחר מתקלח במקלחת של צבעים. תראו את הצבעים. את זה צילמתי כבר באוגוסט, סוף אוגוסט, אפילו התחלת ספטמבר, כמו עכשיו שאנחנו מדברים, ותראו את הצבעים של כל הצמחים של הטונדרה הנמוכה הזאת, של שפיצברגן. הם הולכים ומשנים את הצבעים. אני לא יכולתי לוותר כדי לספר לכם קצת על הצמחים שקיימים שם. אז בעמקים שהקרח מפשיר, הרבה פעמים רואים מין מישורים לבנים כאלה. זה נקרא קוטון גראס. כבוטנאי זה מאוד מתסכל אותי לקרוא לזה קוטון, כי כותנה היא שייכת למשפחת החלמיתיים. אתם מכירים במיה, אתם מכירים תגית, אתם מכירים הרבה צמחים מהמשפחה הזאת. אז לקרוא לזה קוטון, אבל היא נקראת קוטון מכיוון שיש לה את התפרחת הזאת, שהיא מפזרת את הזרעים עם השערות הארוכות האלה, ולכן השם המקומי הוא קוטון גרס. זה אבל צמח ממשפחת הגומאים, גומא פפירוס ודאי אתם מכירים, אז זה מהמשפחה שלו.
אבל לא רק המשפחה הזאת של הגומאים, יש הרבה מבני משפחת, כמו שאתם רואים כאן את הצמח הזה, שנקרא קסיופיאה. קסיופיאה, הרבה מאוד צמחים מהמשפחה הזאת עם הפרחים, כמו פנסים סינים או יפנים, מהמשפחה של האברשיים, המשפחה של הכתליו עם הגזע האדום אצלנו, אברשיים, ארי קצה. ויש לי זכות להיות בעונות שונות במקומות האלה, ואני מראה לכם את הקסיופיאה כאשר היא גמרה לפרוח והיא הולכת לישון מתחת לקרח. עוד צמח מהמשפחה הזאת של האברשיים, לדום, שאפשר להשתמש בו אפילו למשקה, עד כדי כך צילמתי אותו כאן, כאשר טיפות מים התרכזו בקצות עלי הכותרת שלו. ועוד צמח מהמשפחה הזאת שנקרא, כמו שאתם רואים, אלפיין אזליה, אבל זה לא אזליה, אבל זה עוד פעם מהמשפחה הזאת של הארי קצה. לפעמים היא פשוט צובעת את כל המישור לתקופה מאוד קצרה, את הטונדרה הנמוכה הזאת בגובה 3 סנטימטר בוורוד. אי אפשר לדבר על צמחייה באזור הזה בלי להזכיר את הארקטיק פופי, את הפרג, כן, אתם יכולים לראות אותו בשיא פריחתו בעונה הזאת שיש לו עדנה בקיץ. ועוד צמח ממשפחת הוורדניים, הדריאס, ככה הוא נראה בשיא פריחתו, וככה הוא נראה אחרי שהוא פרח ומפזר את הזרעים שלו. כולכם מכירים ציפורן, ציפורנית, כמה מיני ציפורנית יש בארץ, יפהפיים, יפהפיות. וכאן אין חד שנתי, אלא רק רב שנתי. בטונדרה אין צמחים חד שנתיים, הם לא יכולים לסיים את מחזור החיים שלהם, כמו אצלנו. ותראו את הציפורנית הזאת, את הסילנה הזאת, לפעמים מובעה בוורוד, ולפעמים במשהו הרבה יותר אדמדם. וכאן אנחנו מגיעים למשפחה מיוחדת מאוד, שנקראת בקעצורים. סקסיפרגה, איזה שם יפה, בקע צור, הצמח בוקע את הצור, בוקע את הסלע. למה אני מטריח אתכם לראות את זה? כי כאיש כבוטנאי, זאת הייתה אחת ההפתעות הכי גדולות שהגעתי בפעם הראשונה לאזורים האלה. תראו את הבקע צור הזה, איך הוא לאט לאט כבר מאדים את העלים ועומד בפני נשירה, כי עוד מעט הוא מכוסה בקרח. הרבה פעמים ראיתי את הצמח הזה מת, ועל יד הצמח הזה שמת אתם יכולים לראות כמה צמחים אחרים שגדלים ותופסים את מקומו. לפעמים הגומחה האקולוגית של הצמח המת מאפשרת לצמח אחר לגדול בו. תראו את הדבר המדהים הזה. אבל למה אני מטריח אתכם בכל זה? זאת התמונה הבאה. ברוב אבונותיי עשיתי את הפוסט דוקטורט שלי בשדה בוקר, במכון לחקר המדבר בשדה בוקר. 3 שנים שמה הייתי, 3 שנים נפלאות, וחקרתי איך צמחי מדבר מתאימים את עצמם ליובש. יש לי כל מיני פרסומים מעניינים מאוד בנושא הזה. עבדכם הנאמן מרמת הנגב או מסיני מגיע שמה לאזור הארקטי, ומגיע, ואני רואה את הצמח הזה, את הסקסיפרגה, את הבקע הצור, ומה אתם יכולים לראות? אתם יכולים לראות שהצמח הזה, למרות שהוא באזור ארקטי, כן, הוא מתנהג כמו צמח מדבר. בשנה קשה במיוחד, הוא משאיר חלק גדול מהביומאסה שלו, הוא נשאר עם חלק קטן, והחלק הקטן הזה הולך ומלבלב ותופס את השטח שנהרס מהשנה הקשה. לא חלמתי שצמחים שנחשפים לתנאים בלתי חזויים, מה שנקרא unpredictable conditions, כמו במדבר, הם עושים את אותו דבר ממש גם באזור ארקטי. פשוט זה היה משהו שהפתיע אותי וריגש אותי מאוד, ואני חולק את זה איתכם. אתם יכולים גם לראות עוד מינים כמו חמשן, פוטנטילה. מי שמכם מכיר במערת פער, יש לנו מין של חמשן, משפחת הוורדניים, אז לפעמים רואים את החמשן ככה בשיא תפארתו באחת הפעמים שבאתי, ובפעמים אחרות חצי ממנו יבש. מה זה? בעל הבית השתגע, זה לא מדבר רבותיי, אבל זה מדבר ארקטי. וחלק מהאדפטציות, חלק מההתאמות שאתה מכיר ממדבר, הם באות לידי ביטוי בצורה כל כך יפה כאן.
אנחנו ממשיכים ברשותכם ורוצים לראות בנוסף לצמחים בעלי חיים. וכאן אנחנו מגיעים לאחד מבעלי החיים הייחודיים, לאי סוואלבארד, לשפיצברגן. וזהו אייל הצפון. הוא נקרא באלסקה, אתם יודעים, בכל מקום הוא נקרא בשמות אחרים, אבל זה אייל הצפון. מכל מיני איילים בעולם, רק לאייל הצפון, גם לזכר וגם לנקבה יש קרניים, והקרניים של האיילים הם קרניים שמתפצלות וכל שנה נושרות. כל שנה הקרניים האדירות האלה נושרות, כמו עלה בשלכת שמתפתחת בו רקמת ניתוק, והוא ניתק וגורם לנשירה של העלה בשלכת. באותו אופן, אחרי החיזור, אחרי ההזדווגות, האיילים עם הקרניים האדירות האלה ששוקלות לפעמים 15 קילו, מתפתחת רקמת ניתוק והם מאבדים אותם ומגדלים אותם רק בשנה הבאה. אז כל שנה, כל שנה האיילים האלה, כמו כל מיני איילים בעולם, עושים את זה. אבל אתם יכולים פה לראות את האייל הזה שהוא ייחודי לשפיצברגן. הוא ייחודי, הוא שונה מאיילים אחרים, הוא שונה מהקריבו, כמו שהוא נקרא באלסקה ובקנדה, והוא שונה מהריינדיר, כמו שנקרא בלפלנד או בסיביר או במקומות אחרים. הוא עם רגליים מאוד מאוד רחבות, עם כפות רגליים שיכול לחפור באמת בקרח כדי, בשלג, כדי להגיע לחזזיות ולעבור את החורף. אז זאת גם כן באמת חוויה מיוחדת לפגוש את זה. התמונה הזאת ועוד התמונה הקודמת, התמונות באמת שחברי מולה יפה צילם אותן. אנחנו ממשיכים ופתאום תוך כדי השייט בפיורד, מה אנחנו רואים? רואים כמה זודיאקים עומדים במקום כזה. ישר אתה מבין שאחד הזודיאקים זיהה משהו, כמו בספארי באפריקה, מישהו מזהה זה, ופתאום כל התיירים עם הג'יפים שלהם מגיעים לשם. ואנחנו מגיעים לשם, אתם יכולים פה לראות את רעייתי אוסנת עם הצהוב הזה, ואני עומד משמאלה עם הצהוב הזה. אנחנו מסתכלים לאיפה שכולם מסתכלים, וזו הייתה הפגישה הראשונה שלנו עם דוב הקוטב. אל תדאגו, אני עומד לספר לכם על הרבה יותר מדוב הקוטב הזה, אבל בואו נתחיל איתו. כולנו עומדים, תראו באיזה מרחק עם הזודיאק כדי לצפות בדוב הקוטב ביבשה. לאט לאט כשאנחנו עומדים ומסתכלים, מסתבר שאחרי הדוב קוטב הזה, הדובת הקוטב הזה, יש גם גור. הנה אתם רואים פה את ה... אתם רואים כאן גור שהולך אחרי האימא. תראו את היופי הזה, שכל מה שהיא עושה, היא נמצאת בתקופה קשה ביותר, הקיץ הארקטי. לדובי קוטב זה התקופה הכי קשה בחיים. הם לא נכנסים בכלל לתרדמה בחורף, כמו דוב חום או דוב גריזלי. הם צריכים לעבור אותה בקיץ. אין להם את הכלבי ים שהם צריכים לתפוס, כמו שאתם תראו. הם צריכים קרח ימי כדי שזה יקרה. אז הם צריכים לעבור את התקופה הזאת בקיץ. אז היא מסתובבת פה, היא די רזה, והקיום של הגור רק מאחד משניים שורדים את הקיץ הראשון עם האימא. תראו אותה, זאת גם כן תמונה יפהפייה, שחבר שלי יואב סרנה, שהוא ודבורה לאשתו היו איתי לפחות בעשרה טיולים ברחבי העולם, באמת שהיינו ביחד, הוא צילם. בואו תראו את הנקבה הזאת, את הדובה הזאת עם הקטנצ'יק ששוחה אחריה, כן? תראו כמה שהיא רזה, שהיא עולה מהמים, תראו כמה שהיא רזה. ויש מקומות שאתה מסתכל על ההרים שם ורואה פתאום ירוק, משטחים ירוקים. מה מסתבר? מסתבר שכל המצוקים האלה שאתם רואים אותם למעלה, זה מצוקים שציפורי ים, עופות ים, מקננות שם. וכל הלשלשת וכל הזה נופל למטה. והדשן של הציפורים האלה גורם לסגסוג של הצמחייה שנמצאת כאן למטה. מה מדהים היה לראות את הנקבה הזאת עם הגור שראיתם קודם, מטפסת למעלה.
כי דובי קוטב לא אוכלים, הם לא צמחונים ב-90% כמו דוב חום או דוב גריזלי, הם אוכלים רק בשר, הם קרניבורים בלבד, והיא מנסה מתחת למושבה של הציפורים, אולי איזה גוזל ימות, איזה ביצה טיפול, והיא תוכל לאכול ולהניק את הקטן שלה. אז מלמטה מהזודיאק, זה היה מדהים לראות אותה מתחת למושבה הזאת. ואם אנחנו מדברים על דובים, גבירותיי ורבותיי, תראו את חוק ברגמן. כשאתה הולך עם אותו בעל חיים מאזור חם לאזור קר, איך המסה שלו הולכת ועולה. תראו את דוב ההימלאיה ששוקל 65 קילו. תראו את הפנדה. תראו כאן את הדוב הספטני שמגיע ל-85 קילו. תראו את דוב האנדים שמגיע ל-150 קילו. תראו את הדוב השחור שמגיע ליותר, ודוב חום שמגיע כבר ל-400 קילו, ודוב הקוטב שמגיע כבר, היו סחרים שאפילו הגיעו לטונה. זה מדהים לראות איך אותו סוג במשך האבולוציה, אנחנו, על פי חוק ברגמן, אנחנו מקבלים מינים הרבה יותר גדולים. ככל שהמסה שלך גדולה יותר, ההשפעה של הסביבה עליך היא קטנה יותר. זאת הסיבה שילדים קטנים שיש לנו בחורף, אנחנו מאוד מאוד משתדלים שלא יהיה להם קר, כי שטח הפנים שלהם הוא הרבה יותר גדול מה ששטח הפנים שלנו, פי שניים או פי שניים וחצי. אנחנו ממשיכים ורואים את הדובה הזאת שבילתה את כל החורף, אחרי שהיא הזדווגה באביב, ואכלה מספיק טוב במשך כל הקיץ באיזשהו אופן, וגם באביב במיוחד, היא הגיעה לקרח יבשתי, לא קרח ימי, חפרה את המחילה הזאת כדי להמליט את הגורים שלה במשך 4 חודשים. במשך 4 חודשים הדובה הזאת, יחד איתם, היא לא אכלה כלום, היא מפסידה 40% מהמשקל שלה. ורק באפריל היא יוצאת איתם החוצה, אני אראה לכם את זה אחר כך. הנה סכמה של המחילה, אתם רואים, היא נכנסת דרך הפתח הזה, הנה המקום שהיא נמצאת בו, הנה פה פתח אוויר, כאן הגורים שלה, הרבה פעמים זה גם 3 גורים היא ממליטה, ובצורה כזאת היא מתקיימת פה במשך 4 חודשים, בשיא החורף, היא ממליטה אותם בסוף דצמבר, התחלת ינואר, ומגדלת אותם מלשד עצמותיה, מכל טיפת אנרגיה שיש בה כדי להכיל אותם, לכן כשהם יוצאים החוצה באפריל, שהקרח הולך ונמס באביב, היא כל כך צריכה מהר לאכול משהו כדי להמשיך ולהניק אותם. אי אפשר שלא לדבר על העופות הים, עופות הים במיליונים שמגיעים לפה, במיליונים. רבותיי, בארץ יש 530 מינים של ציפורים, של עופות, כאן יש 30 מינים של ציפורים, 20 מינים של ציפורים, אבל הם במסות של מיליונים. זה אופייני מאוד לאזור הארקטי. אין מגוון מינים גדול, אבל מכל מין, ברגע שמין הסתגל לאזור הזה, אז יש מסות עצומות ממנו. אז תראו את המצוקים האלה, במצוקים האלה, הציפורים האלה מדוגרות, הם עפו אלפי קילומטרים לפעמים, כדי להגיע כל שנה לאותו מצוק, לאותו דרגש סלע, כדי להטיל את הביצה שלהם. ככה זה נראה, לפעמים השמיים מכוסים עם הציפורים האלה. זה נראה לכם כמו פינגווינים, זה נכון. זה פינגווין מעופף. פינגווינים נמצאים רק בחצי הכדור הדרומי, כמו שאתם יודעים. יש 18 מינים של פינגווינים. בוודאי נדבר על אנטארקטיקה, ואני אספר לכם הרבה מאוד על פינגווינים. אבל כאן המין הזה, האוריה, או גילימורט, כמו שהם נקראים, יש כמה מינים של אוריות או גילימורט, הם מעופפים, הם תופסים את הגומחה הזאת, אבל הם מעופפים, תראו אותם כאן מקרוב, את האוריות, את הגילימורט האלה, ותראו, אנחנו הולכים על כף רגל שלנו, אבל כף הרגל שלנו היא רק עד כאן, רואים? כאן זה הברך שלנו, כדי להגדיל את שטח המגע בין הרגל לבין הסלע, הם הולכות רגל.
רק על כל הרגל, על כל כף הרגל, לא כף הרגל, אלא על, עד הברך למעשה. ותשאלו אותי, הם לא עושים כן, איך הביצה הזאת שלהם לא נופלת ומתגלגלת למטה? אז היא בצורה חרותית. אם תגלגלו ביצה כזאת סביב עצמה, היא תתגלגל סביב עצמה, לא כמו ביצה של תרנגולת שהייתה נופלת מהמצוק. ואחד הדברים המרגשים ביותר זה האוריות האלה, שהן כולם מטילות את הביצים ביחד. אתם רואים שם את הגוזל הזה, שכאשר הוא מגיע לגיל של 21 יום, כולם הזכרים משכנעים את הצאצאים שלהם לקפוץ למים, והם קופצים לפעמים מגובה גדול, מגובה של 100 מטר, לפעמים לרוע מזל הם ממש מתרסקים בקפיצה הזאת. אבל הנה אתם יכולים לראות, צילמתי פה תמונה, אתם מסכימים איתי שזה לא, שזה קטנצ'יק שהצליח ליפול במים ולא על הסלע, והאבא שלו כאן, ולפעמים אבא שאיבד את הקטנצ'יק שלו, הוא רוצה לגנוב, לחטוף את הקטן, והוא שומר עליו באמת מכל משמר. אז לבוא לשפיצברגן בתקופה הזאת, שבדיוק הקטנים האלה קופצים מהכינים שלהם, ויש יצורים אחרים שבשבילם זה חגיגה גדולה, כמו שועל הקוטב שאוכל את אלה שמתרסקים על הסלע, או כמו השכפים הגדולים האלה שזוללים אותם בכל פה. אני כבר אסיים את החלק הזה, אבל יש עוד כמה תמונות יפהפיות שאתם יכולים לראות את התנועה הזאת בתוך המים של האוריות האלה. תראו אותם, כן, אוריסות, הקיטיווייק, שחורות הרגל על קרח, שאתם יכולים באמת לראות אותם כאן. אז ברשותכם, אנחנו נסיים כאן את החלק הזה של ההרצאה ונמשיך בחלק הבא. אני אשמח מאוד שלא תפספסו אותו. תודה רבה לכם.